גבירותיי ורבותיי, אתם מצטרפים אלינו בעיצומה של דרמה. נאפו זיהה חייזרים, ואנחנו נצטרף, נראה מה קורה פה. זה נאפו. נאפו, איפה החייזרים? איפה החייזרים? נאפו, איפה החייזרים? תראה לנו, איפה החייזרים? נאפו, מה קרה? איפה החייזרים? מה קרה להם, נאפו? איפה הם? הם על התקרה? הם על התקרה? שלום, אני הבעל של נאפו. כן. תוקפים אותנו חייזרים. תוקפים אותנו חייזרים. הוא היחידי שיכול להציל את ארץ ישראל ואת העולם. נאפו, תציל אותנו. תציל אותנו, נאפו. תציל אותנו. צריך חידוד, קדימה חבר'ה. תציל אותנו, נאפו. תציל אותנו, נאפו. זאת אמא של נאפו. היא הראשונה שגילתה את החייזרים. שלום. שלום. לך. שלום. היא בעצמה חייזר. סוג של... שלום! זה אני יובל, אני רוצה להיות מפורסם, אז תתנו לנו 100,000 צפיות או מיליון, תודה. תעשו לנו לייק, תעשה לייק. אני רוצה להגיד שלום לחברים שלי. תעשו לייק. תעשו לייק. רוצה להגיד שלום לאמא שלי. כן. ולאח החדש שלי. כן. תודה לאח החדש שלי. כן. ולחברים שלי, אז תודה 100,000 צפיות. קדימה. קדימה. נאפו, איפה החייזרים? נאפו, איפה הם? איפה החייזרים? האם הם על הקיר, נאפו? אבל זה צריך איפה החייזרים? לא, נאפו זה יותר מצחיק מהחייזרים. נאפו זה יותר מצחיק מהחייזרים. נאפו, תביא אותו לפה. נאפו, מה קורה פה? אליי. הם פה. קפוץ. תציל אותנו. תציל אותנו, נאפו. רק אתה יכול. זהו, התעייף או שהם הלכו? הלכו החייזרים. ביי.